אז המחקר הראשון שבחרתי להציג בפניכם היום נקרא באנגלית Supplementation with a juice powder concentrate and exercise decrease oxidation and inflammation and improve the microcirculation in obese women. השפה שלנו, תיסוף בהפקה של פירות וירקות, זה בעצם בהפקה juice plus, בשילוב של פעילות גופנית, מורידה רמות של חמצון ושל דלקת ויכולה לשפר את זרימת הדם התת-עורית בנשים שמנות. זה בעצם המחקר שאני אדבר עליו היום. המחקר נעשה בשנת 2013, אתם רואים פה, זה בסדר? אוקיי. בשנת 2013, והוא נערך באוניברסיטת גראז שבאוסטריה, והוא פורסם במגזין הנחשב, British Journal of Nutrition, ואני חייבת לספר לכם שתוך כדי המחקר שאני ביצעתי בעצם כדי ללמוד ולהיות מסוגלת להציג בפניכם את המחקר הזה היום, אני ממש התרשמתי לטובה, כאילו, מהפרסומים. בסדר, אז אני אגיד לך פשוט מודה לה, סבבה. אז באמת אנחנו רואים בעשורים האחרונים עלייה בשכיחות ההשמנה, זה הפכה להיות בעיה ממש גדולה של בריאות הציבור, ויש לכך שורה של גורמים. הרגלי תזונה תת-אופטימליים, היום אנחנו בחיים המודרניים נמצאים הרבה שעות מחוץ לבית, פחות מבשלים בבית, אוכלים יותר מזון מעובד, יותר סוכר, יותר שומנים, פחות מזון טרי. תוסיפו לזה את השעות הרבות שאנחנו מבלים מול מסכים, אם זה מחשב, טלוויזיה, ומה שקורה שבאמת יש עלייה מאוד מאוד גדולה בשכיחות ההשמנה בעולם כולו. ההשלכות של ההשמנה הן מאוד מזיקות לבריאות שלנו, יש בעצם הפרה של שיווי המשקל החמצוני בתאים, עלייה במצב של דלקת וזרימת דם לקויה בתאי הדם. כל זה אני רוצה להגיד, סתם. אתם בהחלט יכולים לרשום לעצמכם שורות קטנות פה ושם. באמת אצל אנשים שמנים אפשר לראות עלייה בכל מדדי הדלקת. אפשר לראות יותר מולקולות של חמצן וחנקן ריאקטיביות, כאלה שיכולות לגרום לסטרס חמצוני ולגרום לנזק לחלבונים בתא שלנו. וגם אפשר לראות שינויים מבניים ושינויים תפקודיים בכלי הדם. ולכן ההשמנה הזאת היא מאוד לא בריאה. עכשיו, אם אנחנו אומרים שבמצב של השמנה יש לנו הפרה בעצם של שיווי משקל חמצוני, אז מה שאנחנו צריכים לספק בגוף זה אנטי-אוקסידנטים כדי להילחם בהם. בעצם בפירות ובירקות שלנו ובהפקה של ג'וס פלאס יש לנו רכיבי תזונה אנטי-דלקתיים אשרים בנוגדי חמצון, ולכן זה יכול להוות טיפול טוב, כמובן שילוב של פעילות גופנית נגד השמנה. אז באמת במחקר הנוכחי רצו לבדוק במחקר הנוכחי רצו לבדוק שלושה דברים מרכזיים. אחד, לבדוק את הקשר בין נטילה של ג'וס פלאס, שמעכשיו אני אקרא לזה FBV, אוקיי? זה בעצם קפסולות של פירות, ירקות ופירות יער, פרוט, בריז, וג'טבלס. אז את ההשוואה בין נטילת ג'וס פלאס לבין מדדי חמצון, מדדי דלקת ומיקרוסירקולציה תת-עורית בנשים שמנות. מיקרוסירקולציה, הכוונה לזרימה דם תת-עורית בשכבות העליונות של העור שלנו. וכל זה אבל בנשים שמנות, זו הייתה קבוצת המחקר. דבר נוסף שרצו לבדוק, האם פעילות גופנית אירובית, הליכה של 30 דקות, עם טיפול בתוסף או בלי טיפול בתוסף, יכולה לגרום לשינויים בזרימת הדם התת-עורית. ודבר שלישי שרצו לבדוק זה, האם פעילות גופנית של 30 דקות הליכה בנשים שמנות, יכולה להגביר את הסטרס החמצוני. אוקיי? זאת אומרת, להגביר את הנזק. על שיטות המחקר. אז קבוצת המחקר שלנו הייתה 42 נשים, שמנות או בעודף משקל, לפני גיל המעבר. ושוב, הסיבה שזו הקבוצה שנבחרה, כי באמת הקבוצה הזאת של השמנים או אנשים בעלי עודף משקל, מדגימים את כל העלייה הזאת בציטוקינים, בחומרים מוטבים בדם, את העלייה בחומרים ריאקטיביים, ולכן זו קבוצת טיפול טובה. קריטריונים להכללה. הנשים האלה היו צריכות להיות בגילאי 35-40, בעלות יכולת אירובית לעשות רגילי הליכה, לא מעשנות, בעלות סגנון עבודה וסגנון חיים שהוא יושבני, כמובן מבלות הרבה שעות על הכיסא, ועם BMI גבוה מ-28 ועד 40. ומבחינת, BMI זה בעצם מדד שלוקח בחשבון את הגובה והמשקל שלנו, זאת אומרת שמישהו מגיע לקליניקה ואתה רוצה להגדיר אותו שמן, רזה, עודף משקל, אתה עושה לו חישוב של BMI שמתחשב בשני הפרמטרים האלה. אבל זה לא הרבה 28, זה לא שמנות.
עודף, אמרתי, עודף משקל ושמנות. כאילו זה, אלו שתי הגדרות של, של אנשים שהשתתפו. זה גם רשום פה, שמנות או בעודף משקל. וזה לא מילת גנאי, כאילו זה פשוט הגדרה למצב רפואי. בסדר? לא להתרגש מזה. מבחינת אתיקה, אז באמת הפרוטוקול של הניסוי עבר את האישור של ועדת הלסינקי. ועדת הלסינקי זה פשוט ועדה שמאשרת ניסויים בבני אדם, וכמובן לוקחת בחשבון שלא עושים איזשהו נזק כלשהו ומתחשבים בבריאות שלהם. כל המשתתפות עברו רעיון ואישור על ידי הוועדה לאתיקה של אוניברסיטת גראס באוסטריה. המחקר הזה נרשם באתר של מחקרים קליניים בארצות הברית. והגיוס של המשתתפות נעשה על ידי הפרסום, יותר נכון, על המחקר, וגיוס המשתתפות נעשה בתקשורת. מבחינתי, כאילו, כל הפרמטרים האלה זה חוזק למחקר בעצם, זה מעיד שהמחקר הוא מחקר טוב. לגבי התכנון שלו, אז זה היה מחקר אקראי מבוקר, מה הכוונה מבוקר? שיש לנו קבוצת טיפול, אוקיי? שזאת היא הקבוצה שקיבלה את הטיפול בג'וספס או בתוסף, וקבוצת ביקורת, שאנחנו משווים ביניהם, ככה אנחנו יודעים איך הטיפול משפיע לעומת הביקורת. עכשיו, אם קבוצה אחת קיבלה טיפול בג'וספס, הקבוצה השנייה קיבלה טיפול שנקרא פלסבו. פלסבו, הכוונה חומרים בלתי פעילים. עכשיו, בדיקה לברת כפולה, הכוונה שלא המשתתפות ולא הרופאים יודעים מי קיבל מה. זאת אומרת, אם אני השתתפתי בניסוי וקיבלתי קפסולה, אין לי מושג אם זה הדבר האמיתי, אם זה ג'וספס, או שזה פשוט חומר אחר שהוא לא פעיל. וככה אין, ככה אנחנו מבטלים בעצם השפעות פסיכוסומטיות. אוקיי? לגבי מבדק הפעילות הגופנית, אז בעצם ביום הראשון למחקר, אנשים האלה השתתפו בפעילות גופנית של 30 דקות הליכה, ב-70% מצריכת חמצן מרבית. מצריכת חמצן מרבית, הכוונה ליכולת שלנו לנצל חמצן, היכולת המקסימלית שלנו לנצל את החמצן, אם זה בריאות, בלב, בהזרמת הדם בעורקים ובשרירים. כן, מבחינתי התשובה היה בטח, בשבילכם. והמבדק השני בוצע לאחר 8 שבועות של תיסוף. זאת אומרת, היו לנו 2 נקודות זמן, אחת לפני טיפול בג'וספס, אחת אחרי, ומה שרצו לראות זה האם היכולת לחמצן למיקרו-סרקולציה ולחמצון היא טובה יותר. לגבי פרמטרים תזונתיים, בגלל שאנחנו רוצים באמת לבדוק מה ההשפעה של פעילות גופנית ומה ההשפעה של ג'וספס, אנחנו לא רוצים שהאוכל עצמו יהווה עוד משתנה. אנחנו רוצים 2 קבוצות שהן יחסית דומות. ולכן הבנות שמרו על דיאטה יחסית קבועה במהלך 8 שבועות המחקר. אם לא אמרתי, אז המחקר נמשך 8 שבועות, אוקיי? לפני המבדק הראשוני, אז המשתתפות ביצעו רישום אכילה של 7 ימים, שאחר כך ניתחו את כל הנתונים האלה עבור רכיבי תזונה שונים. אנרגיה, חלבון, פחמימות, כולסטרול, קלוריות, כל מה שלא שפו, בקיצור. וארוחת הבוקר לפני המבדק הראשוני, לפני המבדק הגופני הראשון, סליחה, הייתה זהה בין כל המשתתפות, וזו הייתה ארוחת בוקר סטנדרטית שהכילה כך וכך חלבון, פחמימות ושומנים. לגבי הקפסולות במחקר, אז 22 נשים קיבלו את הקפסולות של ה-FPV, זה בעצם הג'וספס פרימיום, את ההפקה של הפירות, ירקות ופירות היער. הערכים התזונתיים של הכנוסות מופיעים פה, 5.7 מיליגרם בטא קרוטן, 200 מיליגרם ויטמין C, 60 מיליגרם אלפא טוקופרול, 600 מיליגרם חלב וכ-15 קלוריות. הפלסבו, כמו שהסברתי לך קודם, קבוצת הביקורת, קיבלה בעצם קפסולות זהות לחלוטין במראה, שמכילות פשוט תאית מייצים, במקום, אבל לא ידעו מי קיבל מה, והוראות הנטילה היו בהתאם לתווית המוצר, סך הכל 6 קפסולות ביום. לגבי המבדק לפעילות גופנית, אז לפני המבדק כל הבנות שענו, שרצו בעצם להשתתף במחקר, ביצעו בדיקות ארגומטריות, לבדוק שהן בכושר תקין והן מסוגלות להשתתף במחקר, וגם לקבוע את צריכת החמצן המרבית שלהן. כמו שאמרתי קודם, המבדק של הפעילות הגופנית היה 30 דקות של הליכה ו-70% מצריכת חמצן מרבית. תכלס, כאילו מה שזה אמור להגיד לכם זה שזה פשוט באיזשהו קצב מסוים, אוקיי? ו-70% כאילו מהקצב המקסימלי שלנו, אולי ככה זה יהיה יותר פשוט לומר. 70%. מבחינת תנאי הבדיקה הזה הם היו זהים, שוב, כי אנחנו רוצים לנטרל משתנים חיצוניים כשאנחנו עושים מחקר, אז זה היה ב-20 עלות צלזיס, 60% לחוד, וכמובן שהיה שם רופא כל הזמן שבדק החמצן, שהכל בסדר, שאף אחד לא תתעלף תוך כדי. בדיקות דם. הרי דיברנו על זה שאנחנו רוצים לבדוק ולראות פרמטרים שקשורים לסטרס חמצוני, ואת זה אנחנו רואים דרך בדיקות הדם שלנו.
אז לפני האימון ומיד אחרי האימון נלקחו בדיקות דם מהמשתתפות כדי לקבוע את הפרמטרים, כדי לקבוע, סליחה, את הריכוזים של הפרמטרים הבאים. מדדים שקשורים בסטרס חמצוני, אוקיי? ואז יש לנו כמה קבוצות שונות. סטרס חמצוני, הכוונה להלקח חמצונית בתא, שיש לנו חומרים ריאקטיביים בתא שיכולים להרוס חלבונים טובים. זאת אומרת, ככל שהרמה של המדדים של הסטרס החמצוני גבוהים יותר, זה פחות טוב לבריאות שלנו. אוקיי? אז פה היו לנו את הקרבוניל פרוטאין, שזה מדד לחמצון חלבונים. אחרי זה יש לנו LDL מחומצן, שזה מדד לחמצון שומנים. אחר כך total oxidation status of lipids, סך השומנים המחומצנים, ומלון דיאלדהיד, שזה עוד חומר שהוא מדד לחמצון שומנים. אוקיי? ושוב, אני אומרת, ככל שהמדדים של הסטרס החמצוני עולים, המצב הוא יותר גרוע. אוקיי? המצב הבריאותי. מבחינת מדדי דלקת, אז יש לנו שני מרקרים לזה, TNF-alpha ו-IL-6, זה שני ציטוקינים, ויש לנו את מדדי הדלקת, ואלה חומרים ציטוקינים, חומרים שקשורים, בעצם אם אנחנו מדברים על בריאות כלי הדם, אז במצב של טרשת עורקים, כשיש לנו, הם אחרים ליצירת הפלאק, אוקיי? אם יש לנו נניח עורק פרי שהוא בכזה עובי, ועורק שהוא סתום, שהוא כזה עובי, אז בעצם הציטוקינים האלה אחרים ליצירת הפלאקת הראשי, ולחסימות עורקים וליצירת דלקת. אז שוב, ככל שהרמה שלהם גבוהה יותר, זה פחות טוב לנו. אז אלו המדדים שנבדקו בבדיקות הדם. ואנחנו רואים את תוצאות המחקר. עכשיו החלק הזה זה גרפים, אני אראה לכם את זה ככה ויזואלית, אבל היה חשוב לי שוב להדגיש לכם, כי בעצם יש לנו מאגר שלם של מחקרים, שזה כלי מאוד מאוד חזק, אבל באמת כאילו לציבור הרחב זה קצת כבד לשבת ולקרוא 10 עמודים בעלית ולהבין מה המשורר רצה. אוקיי, אז השקף הזה בעצם מדבר על אוכלוסיית המחקר. התחלנו רגע, נראה שזה עובד. הנה, רגע, אוקיי. אז אם התחלנו ב-137 בנות שהגיבו לפרסום, הם יצרו קשר בטלפון, מתוכן 59 בנות ענו על הקריטריונים של BMI מסוים, עבודה יושבנית, לא מעשנות, גיל מתאים, ו-59 הבנות האלה הלכו לעשות את הבדיקות הארגומטריות, ומתוכן רק 44 בנות עברו את הבדיקות הארגומטריות והיו קשורות להשתתף במחקר. ואז באמת את ה-44 בנות האלה חילקו לשתי קבוצות, 22 בנות שקיבלו את הטיפול של הפלסבו, אוקיי? את הטיפול הלא אמיתי, נגיד ככה, את הקפסולה המזויפת. מתוכם רק 21 בנות סיימו את המחקר שנמשך 8 שבועות, וזה בגלל שבחורה אחת חלתה. מתוך הקבוצה שקיבלה את ה-FBV, את הדבר האמיתי, את Juice Plus, אז גם 21 בנות בסוף סיימו, כי אחת המשתתפות לא דיווחה, והיא בעצם עשתה דיאטה באותו זמן, והייתה בקבוצת תמיכה, ולכן היא נפסלה. כי דיברנו על זה שאנחנו רוצים שהמזון יהיה אחיד אצל כל המשתתפות, והיא לא עמדה בזה. אוקיי, עכשיו, הטבלה המסובכת הזאת, היה לי חשוב להביא אותה, אבל בתכלס, מה שחשוב להבין, יש לנו כאן שורה של פרמטרים, H, BMI, weight, VO2 max, VO2 צריכת חמצן ב-70%, בדיקות הדם, רישום אכילה, ניתוח שלו מבחינת קלוריות, שומן, חלבונים, ויש לנו את שתי הקבוצות, את הקבוצה הזאת שקיבלה את הטיפול בתוסף ג'וס פלאס, ואת קבוצת הפלסבו שלא קיבלה את הטיפול. מה? SD זה סטיית תקן, אוקיי? אל תתייחסו לזה, כשהיא תהיה נקודה חשובה אני אראה לכם אותה. ובעצם בין שתי הקבוצות, בין הקבוצה שקיבלה טיפול בתוסף והקבוצה שקיבלה טיפול בפלסבו, לא היה שום הבדל מובהק סטטיסטית בכל הפרמטרים האלה, אוקיי? זה מה שחשוב להבין מהשקף הזה. הפרמטרים האלה היו דומים בשתי הקבוצות. עכשיו זה מתחיל להיות מעניין. פה זה הקבוצה של הקרבוניל פרוטאין, אמרנו על זה שזה בעצם מדד לחמצון חלבונים, וככל שהרמה היא גבוהה יותר, זה אומר שיש יותר נזק בריאותי לתאים. ובעצם אנחנו רואים שבזמן אפס, שכתוב פה, יותר מחלים אצבע, שכתוב פה week אפס, זה אומר שבוע אפס, זה אומר הבייסליין, תחילת המחקר. אז בעצם כאן, בשלב הזה, אין לנו הבדל מובהק סטטיסטית בין שתי הקבוצות. שני הגרפים, זה הגרף של הקבוצה שקיבלה תיסוף, וזה הגרף של הקבוצה שלא קיבלה תיסוף, הם די דומים. ועכשיו אנחנו רואים שאחרי 8 שבועות של מחקר, יש ירידה משמעותית, זה הבדל שהוא מובהק סטטיסטית, בקבוצה שקיבלה טיפול ב-FBV. זאת אומרת, לקפסולות האלה שהם קיבלו, הייתה יכולת להוריד את הרמה של החלבונים המחומצנים.
כן. אותה תוצאה נצפתה לגבי LDL וחומצן. בשבוע האפס לא היה לנו הבדל מובהק סטטיסטית בין הקבוצות, גם לא היה הבדל pre-post, הכוונה לפעילות הגופנית. זה לפני הפעילות הגופנית וזה אחרי. סליחה, LDL מה זה? LDL זה שומן, אוקיי? שומן לא בריא, אבל זה חלק מפרופיל השומנים בדם. כן, כולסטרול LDL. אז באמת אנחנו רואים שבזמן אפס אין לנו הבדלים, אוקיי? אבל אחרי 8 שבועות של תיסוף, הפלסבו לא השתנה, אוקיי? אבל הקבוצה שקיבלה את הדבר האמיתי, שוב, אנחנו רואים ערכים נמוכים יותר של LDL בקבוצה, אוקיי? פחות חימצות של שומנים, דבר שהוא טוב לנו. אותה תוצאה גם לגבי סחר שומנים בדם, אוקיי? בדם, סליחה. בשבוע אפס אין לנו הבדל מובהק סטטיסטית בין הקבוצות, אין לנו הבדל בין פעילות גופנית לפני ואחרי, הכוונה שהפעילות הגופנית לא הייתה את מצב החמצון, היא לא השפיעה פשוט, ואחרי 8 שבועות של תיסוף יש לנו ירידה בקבוצה שקיבלה את ה-FBV בכמות השומנים המחומצנים בדם. זה תוצאות מאוד מאוד יפות. לגבי מלון דיאלדאית, זה עוד פרמטר שהוא מייצג בעצם חמצון של שומנים, ולגביו לא נמצא הבדל מובהק בין שתי הקבוצות. אז אם אני מסכמת שנייה את החלק של, של, של המרקרים החמצוניים, אנחנו רואים ירידה בכל הפרמטר בקבוצות שקיבלו תיסוף בג'וס באס, זה תוצאה מהממת. מה אתה דבר שבא על אוקיי, אנחנו עוברים עכשיו למרקרים של דלקת. זה שני חומרים, TNF-alpha ו-IL-6, שהסברתי שהם ציטוקינים, והם אלו שיוצרים לנו את המצב, את הפלאק התורשתי בכלי הדם, ומייצרים את הדלקת הזאת. אז בעצם לגבי TNF-alpha, הערך הנורמלי שקבעו במחקר הזה זה 20, אוקיי? עכשיו, מה שרואים זה שבזמן אפס, בשתי הקבוצות, גם בקבוצה שקיבלה את הטיפול ב-FBV וגם בקבוצת הפלסבו, הרמות של המרקר הזה היו גבוהות. מה שאומר זה שאותן בנות נמצאו במצב דלקת כרונית, אוקיי? עוד לפני הטיפול הם היו בדלקת כרונית רק בגלל שהן שמנות. רקמת השומן היא זו שמייצרת את המרקרים הבעייתיים האלה. אחרי 8 שבועות של תיסוף, עוד תוצאה מהממת, אנחנו רואים שבקבוצה שקיבלה ג'וס פלס יש לנו ירידה. אוקיי, והבדל מובהק סטטיסטית מקבוצת הביקורת. ואנחנו רואים ש-TNF-alpha נכנס לטווח התקין. לגבי פעילות גופנית, זאת אומרת, האם פעילות גופנית יצרה מצב של דלקת, אין הבדל מובהק סטטיסטית לפני ואחרי, בכל הזמנים ובכל הקבוצות. IL-6 זה כמו המלון DLDית שהראיתי, הרמות שלו היו נמוכות לאורך כל המחקר, ובעצם לא לפעילות הגופנית ולא לתיסוף בג'וס קלאס הייתה איזושהי השפעה עליו, לכן לא צריך לזכור. אוקיי, עכשיו הטבלה הזאת היא גם קצת מסובכת, גם לי לקח כמה שניות להבין אותה. עכשיו אנחנו מדברים על מיקרו-סירקולציה של האור, על זרימת הדם בשכבות התת-עוריות. אז בעצם, אם אני מדברת על זרימת הדם בשכבות התת-עוריות, כאילו בשכבות התת-עוריות שלנו, בכלי הדם הקטנים, אז היא מורכבת משלושה פרמטרים. קודם כל, כדי שחמצן יגיע לרקמות ולתאים, אנחנו צריכים מולקולה של המוגלובין, נכון? המוגלובין זה הנשא של החמצן. כשאנחנו מסתכלים על זרימת דם, נקרא לזה זרימת דם, יותר פשוט, כשאנחנו מסתכלים על זרימת דם בכלי הדם הקטנים, מסתכלים על שלושה פרמטרים. בלאד פלו, זרימת הדם, כאילו פשוט ככה, קצב זרימת הדם. RHB, זה אומר מולקולת ההמוגלובין שקושרת חמצן. פה, ככל שהערכים גבוהים יותר, זה יותר טוב לנו. זה בדיוק הפוך מקודם, זה יותר טוב, אנחנו רוצים הרי שההמוגלובין יהיה מסוגל לשאת כמה שיותר חמצן ולהוביל כמה שיותר חמצן לתאים שלנו בשביל תהליך נשימה בריא. והפרמטר השלישי זה אחוז ריבוי חמצן, זאת אומרת עד כמה הדם שלנו חמצן. אוקיי? וכדי שתהיה נשימה טובה, אתם אולי מכירים את המונח סטורציה, אנחנו רוצים שהדם יהיה רווי בחמצן. אוקיי? אז בעצם מה שאפשר לראות זה שקודם כל, פה, שני אלה. קודם כל, פעם ראשונה של הפעילות גופנית, הבנות האלה בשבוע אפס עשו פעילות גופנית, לפעילות גופנית הייתה השפעה על הפרמטרים האלה, ופעילות גופנית גם בקבוצת הפיקורת וגם בקבוצה שקיבלה תיסוף בג'וס קלאס, כל הפרמטרים עלו, הייתה זרימת דם יותר טובה, היה יותר דם חומצן, כאילו יותר שזה חמצן, מולקולות ההמוגלובין היו רבויות בחמצן, השפעה טובה. עכשיו, אחרי 8 שבועות של תיסוף,
שזה בעצם כאן, אתם רואים, זה, הפלוסים האלה, זה סימן להבדל דבק סטטיסטי. זה הסימנים הקטנים שאני מחפשת. ובעצם אנחנו רואים שאחרי 8 שבועות של כיסוף, בקבוצה שקיבלה Juice Plus, הייתה עלייה עוד יותר חדה בכל המרקרים של מיקרו-סירקולציה. זאת אומרת, שכיסוף ב-Juice Plus גרם לזרימת דם יותר טובה, גרם לנסיעת חמצן טובה יותר, ואחוז רביון חמצן גבוה יותר. מסתכלים פה על הפלסבו, קבוצת הביקורת, ואנחנו רואים שגם יש סימון להבדל מובהק סטטיסטי, אבל לזה נתייחס לפעילות הגופנית. כי הפעילות הגופנית גם הגבירה את הפרמטרים האלה בשתי הקבוצות. וזה פשוט כי פעילות גופנית עושה טוב לגוף שלנו. יש שם עוד משהו יפה. כן. שאחרי 8 שבועות הסטיית תקן ירדה. אחרי מה? אחרי 8 שבועות הסטיית תקן ירדה בבלאד פלואו. נכון. שזה מראה על יותר מובהקות. בהתחלה זה התחיל עם סטיית תקן של כמעט 20% ואחר כך זה ירד. נכון, אבל אני פשוט בחרתי לא להיכנס לסטיית תקן כי זה נראה לי במקום. אבל אתה צודק לחלוטין. אז מובהקות, אל תקראי לזה. מובהקות. הנה, אז יש לנו פה, אתם רואים, יש לנו פה את הצלב הזה. אז הצלב הזה, כשיש לנו רק קו אחד על הצלב, זה אומר יש הבדל מובהק סטטיסטי בגלל הטיפול, בגלל הטריטמנט, ושיש לנו שני קווים, אז זה אומר שזה בגלל הפעילות הגופנית. אוקיי? יש לזה מקרא, פשוט. בסדר? אוקיי, אז אנחנו עוברים, סיימנו עם הגרפים, אנחנו עוברים לדיור. אז בעצם אנחנו יודעים שעלייה בחמצון שומנים וחלבונים גורלת עלייה במדדי דלקת, סיכון גבוה יותר למחלות לב וכלי דם. השמנה, בעצם אנחנו רואים בחמצון שומנים וחלבונים עלייה במדדי דלקת, ולכן השמנים הם בסיכון למצבים כרוניים, למחלות כרוניות שקשורות בקרדיו-וסקולריה, במחלות לב וכלי דם. המחקר הנוכחי התמקד במרקר של פוגות חמצון, דלקת וזרימת דם בנשים שמנות, כבר אמרתי את זה. אוקיי, ובעצם התוצאות, אם אנחנו מסכמים את זה במילים, בהשוואה לפלצבו, בהשוואה לביקורת, בקבוצה שקיבלה כיסוף ב-FBV, הייתה הפחתה של מרקרים שקשורות בחמצון חלבונים ושומנים, ב-CP, ב-Oxidized LDL, בסך חמצון השומנים, וגם ראו ריכוזים נמוכים יותר של מרקר הדלקת TNF-alpha. אנחנו ראינו שכיסוף ב-Juice Plus גם הגביר את הזרימת הדם התת-עורית. עוד שתי תוצאות שקיבלנו זה שבעצם הליכה של 30 דקות ב-70% מצריכת חמצן מרבי מגבירה את זרימת הדם ומגבירה את RHB, את מולקולת ההמוגלובין הרוויה בחמצן בשתי הקבוצות, זאת אומרת לפעילות הגופנית יש אפקט חיובי על הבריאות שלנו ועל זרימת הדם. ומה שעוד מצאו זה שבעצם תרגיל ההליכה לא ייצר מתח חמצוני נוסף בשתי בנשים האלה. זאת אומרת, לפעמים אולי חשבו, אחת ההשערות הייתה שאולי פעילות גופנית כזאת יכולה דווקא לעשות נזק, זאת אומרת, להגביר את המצב החמצוני ואת הסטרס, אבל זה לא קרה, לפעילות גופנית לא הייתה השפעה. עכשיו אנחנו מדברים על השערות, מה היה יכול לגרום, איזה חומרים יש לנו בקפסולות שלנו שאולי יכולים לגרום לתוצאות המעניינות האלה, אוקיי? אז באמת אם אנחנו מדברים על החלבון החומצן, על ה-CP, שראינו ירידה אחרי כיסוף ב-Juice Plus, אחרי 8 שבועות של כיסוף, אז בעצם במחקרים, הרי זה מחקר מ-2013, כבר נעשו מחקרים לפני כן, שהדגימו שבעצם אנטי-אוקסידנטים בצורה של ויטמינים ופיטונוטריאנטים, שאלו החומרים שיש לנו בקפסולות שלנו ב-Juice Plus, יכולה להסביר ירידה ברמות חמצון. גם ב-CP וגם ב-Oxidized LDL, זאת אומרת, הפיטונוטריאנטים והאנטי-אוקסידנטים, כנראה שהם אלו שגורמים לירידה במרקרים של החמצון. נעשה מחקר לפני כן, בקבוצה של המעשנים, אפרופו הבחור של הודיה, המעשן, בקבוצה של מעשנים שהוכיחה שבעצם אחרי 3 חודשים של כיסוף ב-Juice Plus, הצפתה ירידה של 12% בריכוז ה-LDL המחומצן. ובעצם יש לנו פה שתי תוצאות שהן עוקבות, שהן דומות, והממצא העקבי הזה יכול להיות בגלל פעילות נוגדי החמצון ב-Juice Plus שלנו, שמגנים על ה-LDL בפני חמצון. השקף הקטן הזה, סתם אני אסבר לכם את האוזן, יש לנו פה את כל אבות המזון, שומנים, חלבונים, לא. זה גם אבות המזון, אבל זה גם חומרים שמרכיבים את הגוף שלנו. שומנים, חלבונים, אנזימים, DNA, ובעצם כשיש לנו חמצן
וחנקן ריאקטיביים, כמו שקורה במצב של השמנה, מה שאפשר לראות, כאילו הנזק הזה, זה פשוט הרס בתאים, לממברנות התאים ולכל מיני חומרים בתאים, ושזה יכול לגרום לשינויים בזרימת כלי הדם ולמחלות בכלי הדם, ועוד דבר שזה יכול לגרום זה לסרטן. ולכן נורא חשוב הפעילות הזאת של האנטי-אוקסידנטים שיש לנו בג'וס פלאס כנגד הדבר הזה. MDA, אני לא מתייחסת לזה, לא רוצה לסבך אתכם יותר. לגבי המרקרים של הדלקת, אז אמרתי בהתחלה, במצב של השמנה אנחנו רואים עלייה במדדי דלקת ועלייה בריכוזי TNF-alpha וה-IL-6, שהם ציטוקינים, הם גורמי דלקת. במחקר הזה ראינו שבבייסליין הריכוזים היו גבוהים בשתי הקבוצות בהתחלה, בגלל שהם שמנים. ואחרי שמונה שבועות של איסוף, בעצם TNF-alpha בקבוצה שקיבלה איסוף בג'וספלס ירדה לטווח התקין. וזו תוצאה מאוד מאוד יפה, אני אומרת לכם שגם אני התרשמתי שקראתי את המחקר. עכשיו, ההנחות שלנו זה בעצם, אנחנו יודעים שרקמת שומן מייצרת ציטוקינים, רקמת שומן מייצרת חומרים לא טובים, מעוררי דלקת, ודווקא צריכה של בטא קרוטן בדיאטה שלנו, יכולה להוריד את הרמות של ה-TNF-alpha. זאת אומרת, יש ביניהם יחס הפוך. אם התזונה שלי דלה בבטא קרוטן, נסביר להניח שרמות TNF-alpha יהיו גבוהות יותר, ולהפך. עכשיו, במחקר הנוכחי, אנשים האלה קיבלו בטא קרוטן דרך הקפסולות של ג'וס פלאס. השקף הראשון היה כתוב שבקפסולות יש גם 570 מיליגרם בטא קרוטן. אבל החיסרון במחקר זה שלא עשו בדיקות בדם לראות את הרמות של הבטא קרוטן. אבל, במחקרים הקודמים כן דווחה על עלייה בריכוז בטא קרוטן בעת התיסוף בקפסולות ג'וס פלאס, ולכן מה שאנחנו מניחים זה שהירידה ברמות של ה-TNF-alpha של הציטוקין הזה היא הודות לבטא קרוטן שנמצא בקפסולות. IL-6, אמרתי, לא היה שינוי לאורך כל המחקר, לכן אני מתעלמת מזה. לגבי מרקרים שקשורים במיקרו-סירקולציה, אז בעצם תחזוקה של כלי הדם, כדי לשמור על כלי דם בריאים, אנחנו צריכים מולקולה שנקראת NO. למולקולה הזאת שנקראת NO יש תפקיד בתחזוק של כלי הדם. וחושבים מה הייתה השערה של החוקרים, מה היה שיפור במיקרו-סירקולציה. כנראה שהתוספת של ג'וס פלאס, כנראה שהתוספת של ג'וס פלאס מעוררת מטאבוליזם טוב יותר של NO לחיסון בקפילאות. ובעצם במחקר אחר שבדק, אני כבר מסיימת אם זה כבד, בעצם במחקר אחר שבדק משתתפים בריאים שקיבלו תיסוף בג'וס פלאס לאורך 4 שבועות, ראו בעצם שהקפסולות מספקות ניטרט מהמזון, והניטרט הזה גורם לעלייה ביחס ניטרט ניטרי וגורם לעלייה ב-NO בחומר שהוא טוב לכלי הדם שלנו ושקשור למטאבוליזם של כלי הדם. ולכן מסביר להניח שהניטרט הזה שנמצא בקפסולות ג'וס פלאס הוא זה שתרם למיקרו-סירקולציה הטובה יותר. לגבי השפעה של פעילות גופנית, הנה, וזהו, זה השקף האחרון. אז לגבי ההשפעה של פעילות גופנית, 30 דקות של הליכה בנשים בעלות עודף משקל או בנשים שמנות לא מייצרת סטרס חמצוני ולא מייצרת מצב דלקת. זו פעם ראשונה שהוכיחו את זה, שבעצם הנשים האלה יכולות לעשות ספורט, לא ספורט רגוע, יכולות כאילו להתאמץ קצת יותר, ושזה לא יעשה נזק, אלא להפך שזה יגביר מדדים חיוביים, כמו מיקרו-סירקולציה. ובעצם העובדה הזאת היא מציעה ששגרת האימונים של נשים בריאות שמנות צריכה לכלול גם פעילות אירובית אינטנסיבית כדי לשפר את ניצול האנרגיה ואת הכושר האירובי. אוקיי, אז זה באמת השקף האחרון. אז מה שחשוב שתזכרו, כן תמיד. אז באמת, זה השקף שחשוב שתזכרו, ואם אתם רוצים לרשום משהו במצגת, הייתי ממליצה לכם את השקף הזה. 8 שבועות של תיסוף בקפסולות מרוכזות של הפקת פירות, פירות יער וירקות, גורמת לירידה ברמות החמצון של חלבונים ושומנים בפלזמה, ירידה במדדים של דלקת, אנשים שמנות לעומת קבוצת הפלסבו, תיסוף ב-FBB ובשילוב של פעילות אירובית 30 דקות של הליכה, משלימים זה את זו כדי לקדם ולשפר מיקרו-סירקולציה של האור, והאוכלוסייה הזאת של אנשים ועוד משקל אנשים שמנות לא סובלת מבנה איזה חיצוני או מדלקת אחרי 30 דקות של הליכה ב-70% מתחם, ולכן זו פעילות שהיא מומלצת עבורה. תודה רבה על ההקשבה.